החיים של הנרי מקסוויל בבית היתומים לא היו קלים. מבין כל הילדים בבית היתומים, היחס שהוא קיבל מאנשי הצוות היה הכי יוצא דופן. הוא היה יוצא דופן בגלל העובדה שהוא היה טכני לחלוטין. הם האכילו אותו, הלבישו אותו, קילחו אותו, וידאו שהחדר שלו נקי, ולמעשה סיפקו לו כל מה שהוא צריך. אולם בכל הזמן הזה, הם נמנעו לחלוטין מלהסתכל עליו או להתייחס לקיום שלו כאדם. למעשה, הנרי לא חשב שאנשי הצוות ידעו אפילו מה השם שלו. הילדים האחרים כן התייחסו אליו, אבל זה לא היה הרבה יותר טוב. הנרי היה קטן וצנום, והיה לו שיער בלונדיני פרוע. הוא היה כל כך קטן עד שהוא נראה צעיר לגילו, אז רוב הילדים היו יותר חזקים ממנו. בנוסף לכך, להנרי היה חיסרון אחד גדול, שהיה הסיבה ליחס שהוא קיבל מהסובבים אותו. הנרי לא היה יתום. הוריו היו חיים איפשהו, אם כי הוא לא ידע איפה. והסיבה לכך שהם נטשו אותו כשהוא היה תינוק, 10 שנים קודם לכן, הייתה המום המולד שהשפיע על חייו. הנרי מקסוויל נולד בלי ידיים. עובדי בית היתומים לא ידעו איך להתייחס לילד כזה, ולכן היה להם הרבה יותר קל פשוט להתעלם ממנו לחלוטין. והילדים ראו אותו כחלש מהם וכמושא להתעללות. הגרוע ביותר מבין הילדים היה ג'ורג' סאמרס, נער בגילו של הנרי שהיה גדול ממנו כמעט פי 2. הוא היה מתאכזר ללא מעט מהילדים הצעירים והקטנים, אבל בהנרי הוא היה מתעלל יותר מכך. ולמרות שהם היו באותה סירה, שאר הילדים מעולם לא ניסו להתיידד עם הנרי או לעודד אותו. ועל כן החיים בבית היתומים לא היו קלים. הנרי לא הכיר עולם אחר, אבל הוא תמיד קיווה שיום יבוא והוא יוכל לצאת משם ולהגיע למקום שיקבל אותו. אבל הוא לא באמת האמין שדבר כזה יכול לקרות. עד שיום אחד היא הגיעה. תודה רבה שהאזנתם לכרוניקת טריאל. סדר ההאזנה לכרוניקת טריאל תלוי לבחירת המאזינים. תוכלו להמשיך לצפות בכל קטע שאתם רוצים. בתיאור הסרטון תוכלו למצוא קישורים לדמויות שמומלץ להתחיל אותם אחרי שראיתם את הקטע הזה. כדי להציע דמויות חדשות לפרסום, הגיבו לתגובה הנעוצה בסרטון. ואל תשכחו לעשות לייק, לשתף ולהגיב לסרטון.